שוב שלום, וברוך שובכם לקורס אג'ל וסקראם. אני אמיר וינצ'י, ואנחנו ממשיכים לשיעור מספר 7, שבו אנחנו נלמד על התוצרים. אנחנו נעבור על תוצרי הסקראם, שהם תוצרי הסקראם. על 3 תוצרים דיברה מסגרת העבודה. הראשון, צבר דרישות המוצר, ה-Product Backlog. זאת בעצם גרסה אג'ילית לתוכנית עבודה. השני זה צבר משימות הספרינט, או ה-Sprint Backlog, שזה תוכנית הצוות להגיע למטרה מסוימת בספרינט. התוצר השלישי הוא התוספת, Increment. זו מטרה שפותחה וזכתה למשוב, ובעצם המשוב תיקף את ערכה והיא התקבלה, והיא עכשיו תוספת ערך של המוצר. יש עוד איזה תוצר אחד, הוא נקרא ההגדרה של בוצע, The Definition of Done. עכשיו אנחנו קצת לפעמים פה עבודים בתרגום, אנחנו עושים אג'ל בעברית וסקראם בעברית, כשאנחנו אומרים תוצרים, אז במקור המילה באנגלית היא artifacts. artifacts שמנסים לתרגם את זה על ידי גוגל, אז זה יוצא נגיד חפצים, ויש איזה תרגום של מדריך הסקראם ששם זה נקרא ממצאים. יש גם אומרים תשמישים. artifacts, תשמישים, זה תשמישי קדושה, זה holy artifacts. בקיצור, אנחנו אומרים תוצרים. למה תוצרים? כי בעצם כולם הם תוצרים של עבודה מסוימת. גם צבר דרישות המוצר הוא תוצר של עבודה, צבר משימות הספרינט הוא תוצר של עבודה של הצוות, תוספת היא אינקרימנט והיא תוצר של העבודה בספרינט של הצוות, וגם ההגדרה של בוצע זה משהו שעובדים עליו. זאת אומרת, זה הכל מין כאלה כלים, זה בעצם רשימות, זה סוג מסוים של רשימות שכאלה, ואנחנו אומרים Scrum Artifacts, אנחנו מתרגמים בקורס הזה לתוצרים, תוצרי הסקראם. אז בואו נתחיל ונלמד על תוצרי הסקראם. צבר דרישות המוצר, The Product Backlog, זה אחד התוצרים הכי חשובים שיש לנו בסקראם. צבר הדרישות הוא רשימה מתועדפת של כל מה שידוע שצריך לפתח כדי לספק את הערך ללקוח, בהתאם לחזון המוצר. בעצם בהתאם למה שהלקוח צריך. אנחנו רוצים להביא תועלת ללקוח, אנחנו רוצים לספק את הלקוח עם ערך. הרשימה הזאת, ה-Product Backlog, צבר הדרישות, היא נמצאת בבעלותו של בעל המוצר, של ה-Product Owner. והיא תוכנית עבודה, אבל היא בעצם תוכנית עבודה חיה, היא רשימה חיה. זאת אומרת, הפריטים בה עוברים תהליך מתמשך של טיפוח. הם עוברים תהליך מתמשך של בחינה, הערכת מאמץ וערך, ופריטים יכולים להתווסף לפרודקט בקלוג בעצם בכל זמן, ואפשר להסיר ולהפחית פריטים מהפרודקט בקלוג שהופכים להיות מיותרים, או שמסתבר שלא צריך אותם. וכל זה קורה בתהליכי טיפוח הבקלוג, שאותם מנהל או אותם בעצם מוביל הפרודקט אונר בעל המוצר. מאוד חשוב לדעת שצבר הדרישות מכיל את כל סוגי הדרישות. זאת אומרת, זה לא שיש בקלוג אחד של בקשת יכולות או סיפורי משתמש, מה שנקרא, וצבר אחר של בגים וצבר אחר של תשתיות. הכל צריך להיות באותו פרודקט בקלוג. כל הדברים שצריך אותם בשביל אותו הפרודקט צריכים להיות באותו פרודקט בקלוג, וצוות צריך להיות מסוגל למשוך מהפרודקט בקלוג פריטים שעוזרים לו להתקדם לעבר המוצר ולבנות יעד ריאלי לספרינט שמקדם את הצרכים של הלקוח. אז יש לנו בעצם את כל סוגי הדרישות, אם זה פונקציונליות חדשה, ואם זה דרישות חדשניות שהן עתירות מחקר,
ואם זה דרישות תשתיתיות, ואם זה תיקונים שצריך לעשות, ותיקוני תשתית, ודרישות לא פונקציונליות שהמשתמש בכלל לא ער להן, אבל הן מאפשרות לו לעשות כל מיני דברים בעזרת המוצר. אז כל הפריטים האלה הם צריכים להיות בבקלוג, והפריטים במעלה הרשימה הם הפריטים בתעדוף הכי גבוה. זאת אומרת, הם הפריטים בעדיפות הכי גבוהה שצריך כמה שיותר מהר להביא אותם ולפתח אותם לבעצם תוצר עובד. ואנחנו, שוב יש לנו כאן את קוביית העבודים בתרגום. Backlog, אנחנו מתרגמים כאן לצבר, צבר זה בעצם איזשהו מצבור של דרישות. Backlog באנגלית זה בעצם עתודה, זה דברים שעתידים לבוא. מה שכבר עשינו הוא כאילו יצא מהבקלוג, הוא כבר לא חלק מהבקלוג שלנו. זאת אומרת, Backlog זה עתודת העבודה, הדברים שאנחנו עתידים לעבוד עליהם. ובעצם מה שפיתחנו הוא כבר לא חלק מהבקלוג, ואם כן, זה בגלל שיש עוד עבודה, זאת אומרת שיש דרישות נוספות לשיפורים ולהמשך עבודה על אספקטים מסוימים. בואו נראה עוד. הפריטים מסודרים לפי תעדוף, זאת אומרת שהפריטים במעלה הבקלוג הם צריכים להיות הכי מפורטים, והם צריכים להיות קטנים מספיק בשביל שהצוות יוכל לפתח אותם וממש לסיים ולהדגים אותם במהלך של ספרינט אחד. הרשימה הזאת היא חיה ומתעדכנת בהתאם לצורך, פרטים חדשים שנדרשים מצטרפים לצבר הדרישות, ופריטים אחרים מופחתים מהצבר, פריטים גדולים מתפצלים למספר פריטים קטנים. זאת אומרת, יכול להיות שהיה לנו איפשהו בהמשך הצבר, במורד הצבר בעצם, איזשהו פריט, שהוא פריט די גדול. כשאנחנו מתקרבים ליישום שלו והוא עולה בפריוריטי, אנחנו מתחילים לראות, אולי צריך לפצל אותו לכמה פריטים קטנים יותר, וזה גם איזשהו סוג של אומנות בפני עצמה, כי אחרי שמפצלים פריט גדול לכמה פריטים קטנים, מחליטים איזה מהפריטים הכי קריטי, עושים אותו, ולפעמים חלק מהפריטים האחרים שהוא יתפצל אליהם, אפילו לא מגיעים לעשות אותם. זה תלוי באמת בפריוריטי שהם מקבלים. זאת אומרת, הם עוברים תעדוף מחדש, אחרי שאנחנו מחלקים פריטים גדולים לפריטים קטנים יותר, אנחנו גם מתעדפים מחדש את הפריטים, ובעצם הפריטים נבחנים על ידי בעלי העניין, ועל ידי המפתחים, כדי לייצר איזושהי הערכת מאמץ. זאת אומרת, כל פריט נבחן לפי הערך שהוא מביא למוצר, אבל גם לפי המאמץ שדרוש כדי לקיים אותו, ולפי זה גם קובעים את הפריוריטי. זאת אומרת, הפריוריטי הכי גבוה יינתן לפריט שמביא הכי הרבה ערך ללקוח במאמץ הכי קטן. זהו. אז זה לגבי הסדר של צבר דרישות המוצר. בעצם אפשר לשנות את הסדר בצבר דרישות המוצר, בפרודקט בקלוג אפשר לשנות את הסדר בכל זמן, למעט הפריטים שכבר הצוות עובד עליהם במסגרת הספרינט. זאת אומרת, הצוות בתכנון הספרינט משך פריטים מהפרודקט בקלוג, וכרגע הוא עובד עליהם. אז אותם אנחנו בעצם מוציאים כרגע מהפרודקט בקלוג, שאותו אנחנו מטפחים ועוברים עליו, ואנחנו נותנים לצוות ולמפתחים לפתח את הפריטים האלה, ובינתיים אנחנו מטפלים בשאר הפריטים. לפעמים אנחנו צריכים גם את הצוות שייתן לנו עוד הערכות מאמץ, אז אנחנו מייצרים הזדמנויות, זה נקרא טיפוח בקלוג, אנחנו נדבר על זה במסגרת האירועים, שזה יהיה בשיעור הבא, וזה צבר דרישות המוצר. אז שוב, זאת רשימה מסודרת על פי תעדוף, כשהדברים בתעדוף הגבוה ביותר נמצאים במעלה הרשימה, הם מפורטים בפירוט רב, ובשאיפה הם קטנים, והם קטנים בטח מספיק בשביל שהצוות יוכל להביא אותם או להפוך אותם לתוספת במסגרת ספרינט יחיד. זאת אומרת שבמסגרת הספרינט הוא יוכל לעבוד על הדברים האלה. זה עקרונות. אם אנחנו עושים סקראם, זה אמור להיות אפשרי, והרבה פעמים אפשר לפצל פריטים גדולים לפריטים קטנים יותר. גם על הדברים האלה אנחנו עוד נלמד. וזה בעצם המעבר שעשינו על צבר דרישות המוצר, על הפרודקט בקלוג. אנחנו ממשיכים לצבר משימות הספרינט.
שהוא התוצר השני שמדברים עליו בסקראם, זהו הספרינט בקלוג. אז צבר הדרישות מתאר מה צריך לעשות. צבר משימות הספרינט מתאר איזה דרישות הצוות מתכנן לפתח במהלך הספרינט, ואיך הוא מתכוון לפתח אותם. זאת אומרת, צבר דרישות המוצר המתועדף, יש בו פריטים של אומרים מה אנחנו צריכים במוצר, והמפתחים בתכנון הספרינט הם יתכננו כיעד לקחת את הפריטים שהם בתעדוף הגבוה ביותר, ולהמיר אותם בספרינט לתוצר עובד, לתוספת, לאינקרימנט. אז הדרישות אותן הצוות בחר לפתח בספרינט הן יעד הספרינט. אתם זוכרים שבערכים של הסקראם מדברים בין היתר על מיקוד. המיקוד שלנו הוא בלהגיע ליעד הספרינט, ויעד הספרינט הוא לפתח את הדרישות שאותן משכנו, את הדרישות בתעדוף הכי גבוה בצבר, שאותן משכנו לספרינט. זה יעד הספרינט, והגדרת היעד עוזרת לנו להתמקד בפיתוח היעד. המשימות מחולקות בין המפתחים על ידי המפתחים עצמם, והם מפצלים ביניהם את המשימות כדי שהם יוכלו לעמוד ביעד. וזהו, במהלך הספרינט עצמו לא אמורות להתווסף דרישות חדשות, וזה בשביל להתמקד ביעד הספרינט. אבל זאת לא דרישה פשוטה. יש לנו כל מיני ארגונים שבהם דברים קורים ממש מרגע לרגע. יש לפעמים פתאום איזו תקלת ייצור, והצוות צריך רגע לתת תשומת לב לתיקון של תקלה, מה שקוראים לפעמים כיבוי שריפה. מדריך הסקראם לא נותן לזה כל כך מענה, אבל זאת בהחלט מציאות, והספרינט שלנו אמור להיות באמת ממוקד בדברים שתכננו. אם יש דברים נוספים שהצוות צריך לעשות, הם בעצם צריכים להיות חלק מהפרודקט בקלוג שלו, ויש דרכים לטפל בזה, אנחנו עוד נדבר עליהם בהמשך, אבל בעצם צבר משימות הספרינט הוא תחזית של איך הצוות הולך להביא את התוספת שהוא מדלבר, מגיש בסוף הספרינט. אחת הדרכים המקובלות לשקף את צבר משימות הספרינט זה על גבי לוח קנבן. קנבן זה מילה ביפנית, זה בעצם אומר לוח משימות, שיש בעצם פתק שזז על הלוח. אז בדרך כלל, כמו שאנחנו רואים כאן בשקף, יש 3 עמודות עיקריות, שזה to do, doing ו-done, ואנחנו בעצם שמים את צבר המשימות שלנו כמו פתקים על הלוח, שהם בהתחלה נמצאים, בתחילת הספרינט כולם נמצאים בצד שמאל. כשאנחנו מתחילים לעבוד על משימה מסוימת אנחנו שמים אותה ב-doing, כשאנחנו מסיימים את העבודה על משימה מסוימת אנחנו שמים אותה ב-done, וככה אנחנו גם רואים, זה חלק מהשקיפות שאנחנו מדברים עליה, אנחנו רואים כיצד אנחנו מתקדמים מיום ליום במשימות של הספרינט, ומתקדמים לעבר היעד שלנו. אז בעצם אחת המטרות שלנו היא להביא את כל הדברים שהם במצב שדורש ביצוע, במצב של to do לביצוע, למצב של done, של בוצע. וזה מביא אותנו לאיזשהו תוצר נוסף, שנקרא ההגדרה של בוצע, ואנחנו נדבר עליו אחר כך, אבל יש לנו עוד תוצר מאוד חשוב בסקראם, שנקרא התוספת. דיברנו עליו כבר שדיברנו על צבר דרישות המוצר, יש לנו שם בעצם פרטי צבר שאמורים להפוך לתוספת. אמורים להפוך לתוספת על ידי המשימות שהמפתחים יבצעו בספרינט. אז התוספת היא בעצם פרי עמלם של המפתחים בספרינט, ובסוף הספרינט הפריטים שבוצעו, שאנחנו רואים שהם עשויים, הם עומדים לסקירה. אלה שמתקבלים הופכים לתוספת, ואז הם בעצם עוזבים את צבר הדרישות. הפריטים שנדחים חוזרים לצבר הדרישות,
הם או שיכנסו לעבודה מיידית בספרינט הבא, או שהם יקבלו תעדוף נמוך יותר, כי למרות שהם חזרו, הם כרגע לא מה שבעדיפות העליונה, ויש דברים יותר דחופים. וזה קורה, וזה אחד מהדברים שהם באחריותו של ה-Product Owner, בעל המוצר. אוקיי. אז התוספת מכילה את כל הפריטים שצוות הספיק לפתח במהלך הספרינט, עד לעמידה בהגדרה של בוצע, ב-Definition of Done, וקבלתם בסקירה של הספרינט. הסקירה זה אירוע שקורה בסוף הספרינט, שבו הצוות מדגים את הדברים. אז השאיפה היא באמת להמיר את יעד הספרינט מדרישה בצבר הדרישות לתוספת ערך שאותה ניתן לשחרר ללקוח, או לפחות להדגים אותה ולקבל עליה משוב, לתת אותה ללקוחות שיבחנו אותה, שיעשו לה טסטים, והמשוב הזה הוא מהווה אמצעי לדיוק ההמשך של העבודה על הערך שיש בצבר הדרישות. ועכשיו אנחנו נדבר על ההגדרה של בוצע, the definition of done. אז בניהול פרויקטים מסורתי יש מה שנקרא גייטינג. אז יש כל מיני נקודות כאלה שאומרים go no go. ובסקראם אנחנו פחות רוצים גייטים כאלה, אנחנו יותר רוצים באמת זרימה תהליכית שיהיה רצף של התקדמות, ואנחנו רוצים גם שהצוות יהיה מועצם לקבל החלטות בעצמו ולהתקדם, אבל אנחנו רוצים איכות מובנית. זאת אומרת, בכל ספרינט התוספת היא לא יכולה להיות תוספת אם היא לא איכותית, ואם היא לא נותנת מענה לדברים שהגדרנו שאנחנו צריכים לתת להם מענה. אז ה-Definition of Done זה איזה מין הסכם שהצוות יוצר, שהוא מפרט כמה דברים. למשל, הוא מפרט דברים סטנדרטיים, שהם נכונים לגבי כל פרטי צבר שהמרנו ופיתחנו לתוצר עובד ובשאיפה לתוספת. אז בעצם הם מין כללי אצבע כאלה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לדעת שהקוד שכתבנו עבר סקירה על ידי מפתח עמית, שבודקי התוכנה, מי שמומחה בבדיקות שלנו, העביר את החתיכת התוכנה הזאת בדיקות ואין באגים ידועים, ושהקוד הזה עבר אינטגרציה לענף הסטייג'ינג. סתם דוגמה לאיזשהו מין definition of done שהוא כללי, והדבר הנוסף ב-definition of done זה ה-acceptance criteria של פריט ה-backlog הספציפי. למשל, אם יש לנו פריט backlog שמפרט איזשהו סיפור משתמש, איזושהי יכולת שהמשתמש אמור לקבל מהפיתוח, למשל, בתור משתמש במערכת מאובטחת, אני צריך לבצע כניסה למערכת, ולראות שנכנסתי למערכת, והמערכת זיהתה אותי, ואני עכשיו במצב של לוגין. אז תנאי הקבלה יהיו שהמשתמש הכניס את שם המשתמש והסיסמה שלו, המערכת ערכה וידוי שזה שם המשתמש והסיסמה הנכונים, ואולי הוסיפה עוד שלב של וידוא על ידי שליחת מספר לטלפון הנייד שלו, והראתה איזושהי הודעה על ברוך בואכה המשתמש הזה והזה. אז זה בעצם רשימה של קריטריונים לקבלה. אנחנו נדע שהצלחנו לעשות את העבודה אחרי שהקוד שלנו עבר סקירה, אחרי שהוא עבר אינטגרציה לענף שהוא אמור לעבור אינטגרציה, ואחרי שווידאנו בבדיקה שהוא עומד ברשימת תנאי הקבלה, שעל פיהם אנחנו יודעים שהעבודה בוצעה, ואנחנו יכולים להגיד שזה בוצע. זה לא אומר שלא נשפר את זה בהמשך, אבל זה אומר שכרגע עמדנו בקריטריונים
המינימליים שמביאים לנו את הדברים שהכי חשובים לנו כרגע מהפונקציונליות, מהיכולת הזאת שהצוות פיתח במהלך הספרינט. אוקיי, ההגדרה של בוצה אינה נחשבת לאחד מתוצרי הסקראם, הסקראם ארטיפקטס, היא לא מופיעה בספרון הסקראם בתור אחד התוצרים, אבל היא בפירוש מופיעה במדריך הסקראם בתור אחד הדברים שצריך לעשות, והיא בעצם הסכם שבו הצוות, במקום להסכים על הדברים שהוא מפתח, הוא מסכים על איך הוא מפתח ובמה הוא רוצה לעמוד ואיך הוא רוצה לבדוק את עצמו, כדי שבאמת תהיה איכות מובנית לכל תוצר שהוא מגדיר כעשוי, כמבוצע, ושאמור להצטרף למוצר כתוספת ערך למוצר. כמו גם הפרודקט בקלוג והספרינט בקלוג, ממליצים להחזיק את ה-definition of done במקום שקוף, שכולם יכולים לראות. כשהכל שקוף, אז קצת זה נותן איזשהו לפעמים תוקף לדברים. כך אומרים. בכל מקרה, היתרונות שצפויים מלבנות definition of done ולתת לו דין וחשבון, זה הגדרה טובה יותר של הפריטים. זאת אומרת, ה-definition of done גם עוזר לנו להבין מה אנחנו צריכים להגדיר בפרטי הבקלוג, כדי שנוכל לקלוט אותם לעבודה בספרינט בצורה יותר אחראית. והוא בעצם נותן לנו איכות שהיא מעוגנת באיזשהם קריטריונים, הוא מבהיר לנו מה אנחנו צריכים לבדוק כדי להבין שמה שביצענו עומד ברמת האיכות שאנחנו מצפים מהתוצר, וגם הבנה משותפת יותר טובה של התוצאה הרצויה מהפיתוח. זאת אומרת, אנחנו עושים את זה עוד לפני שהתחלנו לפתח, יש לנו את ה-acceptance criteria הזה, ואנחנו מסתכלים עליו ואומרים, בשביל לעמוד בתנאים האלה, אז אנחנו צריכים גם להציג את זה ככה. זה נותן הזדמנויות, בעצם ליצוק איכות יותר טובה לתוך הביצוע שלנו בספרינט של הפריטים, וזה ה-definition of done, אחד מהדברים שאנחנו כצוות אמורים לייצר לעצמנו בסקראם. לפעמים שיש כמה צוותים שעובדים על אותו בקלוג, אז הם גם משתפים ידע ומשתפים אפילו את ה-definition of done ביניהם, וכאמור ה-definition of done הוא לא איזשהו משהו קשיח, זאת אומרת זה לא gate, לא go no go. אנחנו נחשוב פעמיים כשאנחנו באים להגיד שסיימנו את העבודה על פריט מסוים, אנחנו ננסה לראות האם הוא עומד בקריטריונים שיש ב-definition of done, ואם יש למשל איזושהי חריגה מהקריטריונים, אז אנחנו יכולים להתייעץ עם בעל המוצר ועם הלקוחות הקרובים אלינו, אלה שבודקים אותנו, ולהגיד להם, תראו, בינתיים זה ככה, ואת מה שחסר לכם, אנחנו אומרים, אנחנו כבר נסתפק לרגע בפונקציונלית הזאת, ואת זה אנחנו נעשה כתוספת בפריט חדש. אנחנו נבנה פריט חדש שיחליף את החלק הזה. בעצם היינו צריכים אולי לפצל את זה מראש, אבל חשבנו שנספיק את הכל בספרינט. הספקנו די הרבה, ויש משהו קטן שלא הספקנו, אנחנו נשלים אותו. זה נקרא איזשהו חוב טכני. יש כל מיני סוגים של חוב טכני. לפעמים חוב טכני הוא הרבה יותר גדול מזה, אבל לפחות אנחנו עושים את זה במודע, וההגדרה של בוצה עזרה לנו להיות במודעות לזה שלא השלמנו את כל הקריטריונים שהיו בפריט, ועדיין אנחנו נמשיך ונגדיר אותו כבוצה, נקבל אותו כתוספת, ונעדכן פריט בקלוג חדש, שייתן לנו את מה שחסר, או מיד בסבב הבא, או באחד הסבבים הבאים. אז זה העניין של הגדרה של בוצה. אנחנו נעשה תרגיל קטן בהגדרה של בוצה באחד השיעורים הבאים. ובעצם כאן עברנו על תוצרי הסקראם, שלושת תוצרי הסקראם, זוכרים? פרודקט בקלוג, צבר דרישות המוצר, ספרינט בקלוג, צבר משימות הספרינט, והתוספת, האינקרימנט, תוספת ערך למוצר שמוגשת בסיום הספרינט,
והיא בעצם הייתה מטרת הספרינט, והיא בעצם כל הפריטים שהימרנו מדרישה לתוצר עובד, וזוהי התוספת שלנו, תוספת הערך למוצר, בשאיפה שהיא עמדה בכל הקריטריונים שמפורטים בהגדרה של בוצע, definition of done. אז אלה תוצרי הסקראם. בשיעור הבא אנחנו נלמד על אירועי הסקראם, וזה הכל להפעם. עד כאן, ואני מקווה לראות אתכם בשיעור הבא. תודה רבה.